המוטו בכל עבודתי זה עבודת צוות ושיתופי פעולה. וזה מתכון להצלחה עם לכל אחד ולכל אחת מאיתנו. ובאמת תמיד אמרתי לכל העובדים בחלוף השנים, האמת והאמינות זה נר לרגלי. וזה מתכון בכל דבר ועניין, גם אם אתה טועה, תבוא ותאמר טעיתי, כי אז אפשר לתקן ולשפר. המוטו באמת היה לעשות, לשרת את התושבים, לתת מענה. גם תשובה שלילית אם צריך, יש לתת, אבל ברוח טובה, עם נימוק הגיוני, ובסך הכל זה מסייע לעבור את ה... לעשות העבודה המיטבית, ולשמה אני כאן, לשרת את תושבי חיפה, באשר הם, בכל הנושאים הנדרשים.